תבינו, אנחנו רואים פה בקיר צילום מספר שנקרא עמק המלך, אולי לפני 200 שנה, שמספר על תקופה, זה לא כתוב בספר, אני מספרת לכם, שהיו פה מגפות, ומכיוון שהרפואה היא לא כמו היום, כשיש מגפה, אחד הפתרונות זה פשוט ללכת למקום אחר, והייתה עזיבה גדולה של חברון, והגיעו ליום כיפור שאין מניין, והם אוספים אחד לאחד, מתואר שהם יושבים ממש בפתחים של העיר, מחכים, אולי יגיעו עוד אנשים, מגיעים לתשעה אנשים שיהיו למניין ביום כיפור, וממש לפני כניסת הצום מגיע אדם מבוגר, אדור פנים, ומצטרף אליהם, משלים להם את המניין, כשבמוצאי הצום כל הקהילה רוצה להזמין אותו, עושים הגרלה אצל מי יוכל, והאדם הזה נעלם. הוא מגיע אחר כך בחלום לשמה של הקהילה ואומר, אני הייתי אברהם אבינו שבאתי לעזור לכם שיהיה מניין ביום כיפור, ומזה השם של המקום, בית כנסת אברהם אבינו. כשחזרנו אחרי מלחמת ששת הימים, יהודי יקר בשם חיים מגני עשה סיורים בחברון להכרת המקומות וההיסטוריה של היהודים שהיו בחברון. ובאחד הסיורים של חיים מגני היה פרופסור, עולה חדש מרוסיה, שמו בן ציון טבגר, וכשהגיעו למקום הזה, וזה לא היה נראה ככה, היה פה דיר עיזים, סולת, סירחון וזבל, ושירותים ציבוריים היחידים שנבנו בכל חברון כאן במקום הזה. וחיים מגני מסביר את כל ההיסטוריה שהייתה פה, כל הניסים וסיפורים שאנחנו לא נגענו בתוכם של המקום, של בית הכנסת העתיק הזה. ופרופסור טבגר אומר, לא יכול להיות שמקום שהוא כל כך חשוב לעם היהודי ייראה ככה, והוא מתחיל לנקות פה, מזיז את הגללים, את הלכלוכים, מתחיל להביא סלים ומאדרים ולנקות, והם מגיעים אליו מהצבא ואומרים לו, מה אתה עושה? יש לך אישור? מה אתה עושה פה? ופרופסור טבגר במבטא רוסי כבד אומר לחיילים, מה אתם רוצים? לא ידעתי ברוסיה שצריך אישור לנקות בית כנסת. אז זה ככה היה מאבק של שנים, אולי 13 פעמים עצרו את פרופסור טבגר, והוא לא הפסיק להגיע, גם כבר שהיה לו עבודה באוניברסיטת באר שבע, המשיך לבוא ולחפור פה. קבוצות של תלמידי ישיבה מישיבת ניר, ביניהם נועם ארנון, עסקו פה בחפירה, עד שלצערנו, אחרי פיגוע השישה, שאנחנו נדבר עליו בהמשך, שהיה בבית הדסה, ממשלת ישראל נתנה אישור להקמת יישוב יהודי בחברון, ולאט לאט, גם לא פשוט, במאבקים, הצליחו להגיע גם לפה ולבנות מחדש, לשחזר את המבנה הזה. יש לנו ספר שכתב אדריכל בשם פרנקנטל, אם אני לא טועה, על בתי כנסת עתיקים בארץ ישראל, והוא הכניס לספר הזה את התוכנית האדריכלית של בית הכנסת, כך שיכלו לשחזר את זה הכי קרוב שאפשר. חלק מהבנייה שאנחנו רואים פה למעלה ואבנים מיוחד, שעברו סיפות מיוחד, עשה אותם אדי דריבן, ובהתרגשות גדולה זכינו לחזור לבית הכנסת הזה. יש לנו תיאורים, ואתם תראו בספר של יעקב לניאדו, שניצל מהפרעות פה ברובע היהודי בתרפ"ט, והוא מספר שהבריטים נתנו להם לחזור אחר כך לקחת משהו מהרכוש שנשאר להם. הוא אומר, שום דבר לא עניין אותי, אני באתי והצלתי ספר תורה. ספר תורה של משפחת לניאדו, אחד משלושת הספרים העתיקים שנשארו פה מפרעות תרפ"ט. נראה לי אפשר לראות אותם פה, חלק חדשים, חלק עתיקים. אני לא רואה פה את זה של לניאדו, יכול להיות שלקחו אותם לשיקום, אבל במשך כל השנים משתמשים פה בספרים העתיקים האלה, שלושה שניצלו מפרעות תרפ"ט, חלקם מאוד מאוד עתיקים. יכול להיות שמה שאנחנו רואים עכשיו בארון הקודש זה החדשים, נדמה לי שלקחו לשיקום או שימור של העתיקים.
וסיפר לי אברהם בן יוסף, שהוא ראש הוועדה המוניציפלית של חברון, שהוא היה בהכנסת ספר התורה של הספרים האלה, שהיה מרגש ביותר, והיה אדם מבוגר שביקש ממנו להחזיק את ספר התורה, והבן אדם איכשהו תיאר בקושי יכל ללכת, ככה הידיים שלו רעדו, ואברהם בן יוסף אומר, ספר תורה עלול חס וחלילה ליפול, וכל כמה דקות הבן אדם מבקש, תן לי, בבקשה. בסוף הוא ריחם עליו, נתן לו להחזיק את ספר התורה, והחזיק איתו מאחורה, עמד מאחוריו לתת לו תמיכה, וכך הלכו כמה צעדים, ואז העבירו את ספר התורה הלאה, ואחר כך אברהם בן יוסף שאל את אותו יהודי, למה כל כך רצית להחזיק את ספר התורה? ואותו יהודי, ממשפחת קסטל, אם אני לא טועה, אמר לאברהם בן יוסף שהוא היה זה שהציל את אחד מספרי התורה בפרעות תרפ"ט, וכל החיים שלו הוא חיכה לרגע שהוא יזכה להחזיר אותו בחזרה. אז זה הסיפור של ספרי התורה, אבל לפני שאנחנו עוברים הלאה, אני רוצה קצת טעימות מחנוכה. מצאתי בספר חברון של עודד אביסר מכתב שכתב קראי בשם משה, הקראי משה ירושלמי, בשנת 1654 או 55. והוא מתאר שהם הגיעו קבוצה של קראים ובאו לבקר בחברון, והגיעו לבית הכנסת. אנחנו פה בבית הכנסת. והוא מתאר, הגענו ביום וב, והוציאו שתי ספרי תורה. מוזר מאוד. למה מוציאים ביום שישי שתי ספרי תורה? חנוכה, ראש חודש. התברר שזה היה היום השישי של חנוכה, היה ראש חודש, ופה הוציאו שתי ספרי תורה. אבל מה, הקראים, שלא שומרים תורה שבעל פה, לא היו כנראה מעודכנים בימי חג החנוכה. ועוד דבר שמעניין שהוא אומר, ויש להם בחברון אצל בית הכנסת, כלומר מול בית הכנסת, בית אחד חשוב ומוכן לאחסנים, אחסניה, ושם המצאות ומרשות וגלופרקרים, צמיחות, והשישיות, ונותנים אוכל. אז היום ברוך השם אנחנו גם כן הגענו כמעט לאותו מצב, ויש לנו בית הכנסת אורחים בדיוק מול בית הכנסת. עוד דבר שאני רוצה לספר, קצת טעימה מהרובע היהודי, גם מספר חברון של עודד אביסר, הוא מתאר שילדי התלמוד תורה היו נוהגים לעבור בית בית, לעשות מה שאנחנו קוראים שנורר בחנוכה, ולעשות כל ערב סעודה לכבוד החג. ומתואר פה שילדי תלמוד תורה היו מגיעים בכמה קבוצות ואומרים פסוקים ומליצות ומבקשים מעקרת הבית שתכבד אותם במשהו. ואיזה פסוקים אמרו? למשל, דברי יוסף בריצה מצרים על לשבור אוכל. ויאמר אבינו שובו, שברו לנו מעט אוכל, אוכל. או אם לא, בעלת הבית לא נתנה בעין יפה, אז האורחים מיד הזכירו לה את מנחת יעקב לעשיו. גמלים מניקות ובניהם 30, פרות 40, פרים 10, תונות 20, עירים 10. לא רק פעם אחת, אמרו את זה פעמיים עם כל הטעמים והדקדוקים, שניים מקרא, ואחר כך תרגום בשפה היספניולית, עד שלא הייתה ברירה להכר את הבית, אלא לתת להם אוכל לסעודת חנוכה. בואו נמשיך. בואו נצא מפה. זה של אמיר.
בפינה, הילדים קוראים למקום הזה תרנגולות, גם ציירו פה תרנגולות, פעם ערבים היו מוכרים פה תרנגולות, אבל אנחנו מכירים את הבניין הזה כמלון קזרנובסקי, ויש לנו תיאור בספר חברון שעשו פה ילדי התלמוד תורה, הצגה לחנוכה על מכירת יוסף, ועשו ככה כסף לתלמוד תורה. זה הבית הזה, אתם רואים את הטיח הכחול, בית שגרו פה יהודים. בואו. אין רישום. אין רישום. חלק מהתעודות עבדו בתרפת, פשוט נעלמו. חלק פשוט צריך ללכת לטורקיה ולמצוא רישומים. כן, אחלה זה. אבל בוא נאמר, אם נתחיל עם זה שיתנו לנו על המקומות שכן יש רישומים, אנחנו גם נהיה במצב טוב. לצערי גם זה לא. להציץ פה בלוח שתלינו כאן, קיבלנו אישור לבניית 31 יחידות דיור, תסתכלו פה בצד ימין על הקיר, ובעזרת השם אני מקווה שזה יהיה בקרוב, ואנחנו, מי שראה, תציצו ותבואו הלאה. אמרתי, אתם יכולים להסתכל, יש שם לוח על הקיר על 31 יחידות דיור שקיבלו אישור לבנות עכשיו כאן על החלקה הזאת, ואנחנו נספר על זה בהמשך. זה כן, זה רובע חזקיה שנמצא על החלקה של בית רומנו, ואנחנו ניכנס בפנים, נספר יותר. מי שראה שיעבור הלאה ונמשיך. כאן, כאן בפנים. ממש כאן ממשיכים פנימה, רק אני רוצה להיכנס לראות אותה מהצד השני. מי? כן, רבקה קריה גרה פה. אני מקווה שלזמן קצר שיתחילו לבנות ושיהיה לה עוד בית כאן, בעזרת השם, כי ממש ברכה ליישוב, בעזרת השם. אנחנו נכנסים לבית רומנו. איפה האמא שלך? תסתכל, יש בתיק שם את הטלפון שלי. כן, אני צריכה לראות אם הם פותחים לנו את הבית כנסת או שהם נדלג.
שלום. תודה. כן, תודה. דיברתי עם גרינר. אתה יודע אם פתחות בסדר, כי בסדר. כמה דקות אני אסביר ואז ניכנס. זה הקרוון, באנו פשוט מהצד השני. חלת רומנו. יש עוד מאחורה? המקום הזה נרכש על ידי יהודים מטורקיה בשם חיים ישראל רומנו ב-876. כן, שנת תרלב, מי שזוכר את השנת תרלח, אז אנחנו קצת לפני פתח תקווה. מה שמעניין פה, בניגוד לכל מה שאנחנו רואים מסביב, שאנחנו רואים פה בית רחב ידיים עם שטח ענק, התברר שחיים ישראל רומנו היה ספק התבואה של הצבא הטורקי, איך אומרים, הצבא צועד על קיבתו, הוא מבקש לקנות, לבנות בית גדול, לקנות שטח גדול, נותנים לו, רק תן לנו תבואה. והבית הזה כשבונים אותו מכונה על פי התושבים הארמון. ראינו מקומות שכתוב הגביר רומנו בנה ארמון מחוץ לעיר. אז אתם יכולים לתאר שבאותו זמן כשבנו את הבית הזה, זה היה קצה העיר של חברון, כשאנחנו מדברים על הקומות התחתונות ולא הבנייה החדשה עכשיו. בתוך הבית הזה שיכן רומנו פנסיונרים שבאו לגמור חייהם בארץ הקודש וללמוד תורה, ובית כנסת איסטנבולי, שאם הוא פתוח נלך לראות אותו עכשיו, ובהמשך התפתח פה ממש כמו שכונה. אנחנו יכולים לראות את הבית ליד בית השדה חמד, שכתב אנציקלופדיה תלמודית רבי חזקיה, חיים חזקיה מדיני. כן, נכון, בחנוכה, נדמה לי יום ראשון של חנוכה היה הילולה שלו, או כבדלת, או יום קודם, שזה ממד הבית הצמוד שאתם רואים, בית הרב חזקיה מדיני, השדה חמד. ובואו ניכנס לראות אם בית הכנסת פתוח. אם אני יכולה לבקש מכם קצת להזדרז, כי אנחנו רוצים להספיק הרבה דברים. בואו. כן, היום ישיבת שווה חברון, לומדים פה, אני אכבד את הרמקול, בואו נראה. מה, אני לא עולה לקומות שהם לומדים? נבנה, והיום ברוך השם חזרה עטרה ליושנה, ישיבת שווה חברון, מאות תלמידים לומדים כאן, בנו עוד קומות, עוד חדרי פנימיות, והמקום הזה חזר לקדושתו. עכשיו קצת התחילו לעשות פה מניינים, אבל זה נבנה יותר כמומנט. כן, זה רומן. חיים ישראל רומן, אתם רוצים עוד קצת להיכנס, שיהיה מקום לאחרונים? אנחנו נגיע עוד מעט לשם. מה? אני אומר, בשנים הראשונות שהישיבה התחילה, אני זוכר אותו, אחד הזה היה המגורים. כן, זה היה אחד מחדרי המגורים. אני חושבת שמי שלומד בפתח, תיכנסו עוד קצת, כי יש עוד שרוצים להיכנס, להתרשם. אולי אני אספר פה מה קרה עם הבן של חיים ישראל רומנו, אברהם, ירד מנכסיו, תיכנסו עוד קצת שיהיה מקום, ירד מנכסיו ורצה למכור את המקום הזה, תחשבו את כל הבניין עם בית הכנסת שבו והלימוד התורה לערבי משומד,
אפשר להגיד יהודי משומד, ערבי שרצה לקנות את המקום. נס שאדם חסיד קרלין בשם שמעון הויזמן היה פה, שמע מהחלון את העסקה שמתרקמת והוא נזעק, הוא אמר לא יקום ולא יהיה, הנחלה הזו לא תיפול לזרים, והוא פונה לרב של חב"ד, הרש"ב, שיוצא באגרות לכל החסידים, וחב"ד קונים את הנחלה הזו עם כל הקרקע, עם הארמון. זה היה תהליך של כמה שנים, אולי נגמר בסביבות 1913, כשחסידי חב"ד מקימים פה בעצם את הישיבה החסידית הראשונה בארץ ישראל, תורת אמת. אבל שנה אחר כך פורצת מלחמת העולם הראשונה, והטורקים מתייחסים לחסידי חב"ד כנאמנים לרוסים, ומפנים מפה את הישיבה ומלאימים את המבנה. בסוף המלחמה, כשמגיעים לפה האנגלים, הם לוקחים את המבנה הזה כמבנה שלטוני, מקימים פה בית משפט, בית סוהר, בניין משטרה, קוראים לזה הסריה, אף על פי שיש לנו מכתבים של רבני חברון והרב קוק שדורשים שיחזירו לנו את הרכוש הזה, הבריטים השאירו את זה בידם. לפה גם הביאו אחר כך את הפליטים, את שארית הפליטה מפרעות תרפ"ט, ביניהם גם סבתא שלי והאחיות שלה, כשאחותה הקטנה בת שבע, נעמי שפירא, מספרת שהיה תנאים כל כך קשים, היה צפיפות, היה אמצע אב, י"ח אב אנחנו מדברים, חם, אין מים, אין אוכל, תנאים, אין תנאים סניטריים, כולם מושיבים אותם על הרצפה פה, מאות אנשים שניצלו מהפרעות, וחלקם ראו זוועות עולם, חלקם פצועים, והיא מספרת שהיא פנתה לשוטר בריטי והתחננה שהיא רוצה לשתות, ביקשה קצת מים לשתות, ואומרת שהיחס של הבריטים היה כל כך משפיל. היא זוכרת בתור ילדה בת שבע שהבריטי לקח קופסה של סרדינים, כמובן בלי לשטוף אותה, ושם לה בזה שתייה, ואומרת זה היה כל כך מגעיל שלא יכולתי אפילו לגוע בזה. אז זה הסיפור של המקום. בואו נרד למטה לראות כתובת מעניינת ונעלה לגג ליד לתצפית. בואו. רואים את בית המדרש, זה באמת חוויה מדהימה לראות כל כך הרבה תלמידים לומדים בהתלהבות, ואני אגיד לך יותר מזה, בחגים, בשמחת תורה, זה משהו יוצא מן הכלל, אבל גם הלימוד. אבל מה, כן, ארון קודש יפה. אני רוצה להראות לכם משהו שנמצא מאחוריי, פחות שמים לב. כשחזרו לפה ולקחו איזה קבלן שיפוצים ערבי, אז... איך קוראים לליבוביץ? פרח לי השם. איפה מרים? הבעל של אתה, מה השם הפרטי שלו? מה? הבעל של אתה ליבוביץ'. יוסי, יוסי ליבוביץ', תודה. פרח לי השם. הביא פה פועלים ערבים, הוא אמר להם, אנחנו משפצים פה בית יהודי. והם צחקו עליו, איפה יהודי ואיפה בטיח, הכל שלנו, מה פתאום? ופתאום הגיע אליו איזה פועל נסער, אתה לא יודע מה מצאנו, ומראה לו את הכתובת הזאתי. כתובת שנכתבה בשנת תרל"ב, תרל"ב, כתוב עליה בן פורת יוסף עלי עין אנא מזרע דה יוסף אקתיה דלה שלטה אינה בישה, שנת תרל"א לפרק קטן, בסימן טוב ומזל טוב, בנו פה בית כל כך גדול, בנו פה ארמון, צריך לשים גם משהו נגד עין הרע. בואו נלך לראות תצפית. איזה שנה זה ב... תרל"ב 886. אז זו הייתה הכניסה, אני חושבת בהתחלה. אני מעריכה שזו הייתה הכניסה לקומה הזו, ואחר כך עשו כניסה נוספת לקומה השנייה. בואו. גם לופו שהיה פלס תחתון לפי העדויות של ניצולי הפרעות שבהתחלה לא ראינו אותו ויש לנו קומה. כן. אנחנו עולים פה לגג לתצפית על הקסבה.
שזה המשקיפים בינלאומיים, שדרך אגב פה המשרד שלהם, הדגל האדום הנופל, שאפשר לקרוא בספר, אני חושבת שאני לא אעריך על הפעילות שלהם, ארגון IAPPI, ISM, International Solidarity Movement, CTT, כל ארגון אנטישמי שאתם יכולים להעלות על דעתכם נמצא פה בפעילות לתמוך באוכלוסייה הערבית שסביבנו. אני רוצה קצת לספר על הקסבה, מה יש לנו לעשות ברחובות שנראים פה ערביות, חנויות ערביות, מה בכלל אכפת לנו מה קורה שם. אז אנחנו מדברים על רובע יהודי עתיק שדיברנו עליו, שנמצא איפה שהיום שכונת אברהם אבינו, ובאותה תקופה שבירושלים מתחילים לצאת מהחומות, גם בחברון יוצאים מהרובע היהודי. האמיץ הראשון שמעז לצאת מהרובע זה יהודי בשם לוי יצחק סלונים, או שבקיצור קראו לו איצ'ה, מצאצאי הרבי מלובביץ' ממשפחתה של מנוחה רחל סלונים, והוא בונה את הבניין הראשון, את הבית הראשון מחוץ לרובע היהודי שאז היה קצה העיר. אנחנו לא נלך לעשות תצפית עליו, אבל תאמינו לי, זה הבית היחיד, כמעט, בודדים עוד יש, אבל שזה ממש בולט שרואים חריץ של מזוזה בפתח של הבית, ואתם יכולים לראות בספר את התמונה. מולו היה בית שהיה נקרא בפינו בית של, שיש עליו את משקוף המנורות, חוקר בשם אתקינסון ב-1656 מתאר ומצייר בביטאון בריטי, ביטאון מחקר בריטי, ציור של המשקוף הזה, משקוף המנורות. לצערנו הוא היום לא קיים. מה עוד יש לי פה להראות לכם? שנייה. יש פה עוד חריץ מזוזה בפתח של בית בחור לוי, שלצערנו היום לא קיים יותר, הוא נסתם. כן? ובניין מגן אבות שנקנה על ידי חב"ד. אנחנו רואים פה בשנת תרס"ח. בניין שממש נמצא פה בהמשך הרחוב, אולי 4-5 בתים פנימה, נקנה, הקומה הראשונה נקנתה כבניין בנוי, כבית מחסה לעניים, ועליו נבנתה עוד קומה שהייתה כוללות של הקהילה החסידית בחברון, ובית מדרש. כשיום אחד הגיע ליישוב ערבי עם שבר שיש וכתובת עליה, מתוך בית המדרש הזה, שאנחנו רואים שמי שתרם לבנות את בית המדרש זה יהודי בשם שלמה זלמן ברלין בן ירוחם דוב, מהעיר ריגה לישיבת מגן אבות. האזור שאנחנו נמצאים כאן מסביבנו, אם הייתם באים לפה לפני 100 שנה, הייתם מרגישים כמו במאה שערים. הבית הזה, בית רומנו עם בית השדה חמד, המבנה שאנחנו עומדים עליו זה מבנה שהירדנים בנו על חורבות בתי הויזמן, שלהם דווקא, מי ששאל אותי על תעודות, יש לנו תעודות שזה שייך למשפחת הויזמן. ועוד שרידים מבתי הויזמן אנחנו רואים פה, ואפשר ממש לזהות את הסדקים מרעידות אדמה שהמבנה הזה עבר, ואת הטיח הכחול שמראה שיהודים גרו פה. ברחוב הזה ממש בהמשך גרו משפחת ליפקין, משפחת ריבלין, משפחת... ליפקין קשור לזה? ליפקין שחק, כן, ריבלין מהמשפחה של הנשיא. הם היו דברים שלנו, לא? מה? גם. גם, את יכולה לקחת. גם, משפחת חסון, היה להם פה ממש בסוף המבנה הזה בית עם מרפסת גדולה, והוא היה סוחר בדים, הוא היה מורד את הבדים דרך המרפסת לאנשים בקסבה להציע להם את הסחורה, מה כדאי להם לקנות. אז אנחנו נמצאים באזור, כן, משפחת סלונים, אנחנו נמצאים באזור שגרו פה הרבה מאוד משפחות. הבית מולנו, בית מוסיוף, היה כמו בניין העירייה של הקהילה היהודית. בתחתית הבניין יש עד היום מקווה, אבל אין לנו אפשרות להגיע לשם. מה שקורה היום בקסבה זה פעילות מאוד מאוד מסיבית של שיפוץ של HRC, של הוועדה לשיקום חברון והבאת אוכלוסייה.
כשאם אנחנו ראינו בקסבה המזרחית הרבה מאוד שילוט של תרומות של ספרד, מה שבולט בקסבה פה זה דגלי גרמניה, שאותי זה כל פעם מזעזע מחדש. ויש לי פה ממש טופס משנת 2005 שממשלת גרמניה דרך משרדי הממשלה מעבירים תקציבים לבנייה של השיפוץ של המבנים פה בחברון, שאם זה היה שיפוץ, בוא נאמר, דו צדדי, משפצים לערבים, משפצים ליהודים, אחלה. אבל כשאנחנו מדברים על שיפוץ חד צדדי במטרה ליצור חגורת חנק על היישוב היהודי, זה אומר שיש לנו ממשלות מאירופה שמשתפות פעולה עם הרשות הפלסטינית לפעילות גזענית ואנטישמית פה מסביבנו. כן, כן. בואו נמשיך. התמונה של המזוזה? כן, אפשר את הכל. יש לכם גם בספר. מי שקנה את הספר, זה נמצא בספר. כשאתה דרך הממשלה, זה ממשלה שלנו? לא, ממשלות שהם, אבל כל המחאות שלנו, בואו נאמר ב-15 שנים האחרונות, לא היה עם מי לדבר. אין לנו על פי הסכם חברון אפשרות לעצור אותם מלבנות, והם משתלטים גם על בתים יהודים, מוחקים סימנים יהודים, מוחקים את משקוף המנורות, מוחקים מזוזות, בית סלונים עכשיו עובר שיפוץ וכבר יש בו חלונות, אני יכול להיות שכבר מאוכלס על ידי ערבים. בית סלונים, אתם צריכים להבין שזה משכנות שעננים של חברון, זה מקום היסטורי כל כך משמעותי, אבל אין לנו היום שום כלים. בהסכם חברון זה עבר הכל לשליטת הערבים, או שהייתה פה עוד השתלטות? היום זה בשליטה ביטחונית של ישראל, לכן יכולנו לעשות סיור קסבה עם הרבה הבטחה, אבל בשטח שלא נותנים לנו להיכנס. על פי הסכמי חברון, צה"ל יש לו אחריות ביטחונית, אבל הבינוי... כן, אזרחית לא, והבינוי מגיע דרך אישורי בנייה של עיריית חברון הערבית. גם אם ישראל הייתה היום רוצה לקחת את בית סלונים חזרה, אין לה יכולת. לדעתי יש, אבל היא צריכה רצון. הימים האלה הרי אף אחד לא מקיים אותם. בוא נאמר, אם עוד... לא נורא, תשלימו לאלה שהלכו. הבתים שאנחנו רואים פה מולנו נקראים בתי ולרו. זה בתים שמי שמכיר, היה בירושלים בנק ולרו, והיו ערבים מחברון ששילמו על החובות שלהם בבתים. משפחת ולרו הם לא מתנחלים, הם פנו לבית משפט שהערבים שגרים בבתים שלהם ישלמו להם שכר דירה. בית המשפט, בגץ, אם אני לא טועה, בגץ ולרו קבע שרכוש יהודי בחברון לא יחזור לבעליו. זה הסיפור של מי שאמרה לי על הסיפור המשפטי, אף על פי שיש ניצוצות של טיפה שינוי, הרבה פעילות של אורית סטרוק ואיילת שקד לנסות קצת לשנות, וזו הסיבה שהצליחו לקבל עכשיו אישורי בנייה פה בחלקת רומנו ל-31 יחידות דיור, והתחלה של תכנון גם ברובע היהודי לעוד כמה בתים. בואו. איפה הצבא נמצא? כן. למה הם סגורים? אוקיי, טוב, תודה ששאלת. הקסבה הייתה הרחוב המסחרי המרכזי של הערבים ממערת המכפלה, כשהעיר הייתה עוד קטנה. בשנות ה-70, כשבקסבה עדיין אין מים, אין חשמל, אין מערכות ביוב, הייתה נטישה מאוד גדולה. כל ערבי שמבחינה כלכלית היה יכול עבר לאזור המודרני יותר של העיר, והקסבה כמעט ננטשה. כשבמלחמת אוסלו היה פה ירי משני הצדדים, הם ספקו גם את מה שהערבים ירו עלינו וגם מה שצהל החזיר. אפשר להגיד שהקסבה כמעט ננטשה. היום HRC מנסים להחיות את הקסבה, משלמים לסוחרים שיפתחו פה עסקים, אבל זה לא משתלם, זה לא רווחי, כי רוב הערבים עושים את הקניות שלהם בקניונים ובמקומות החדשים יותר. בואו. איפה נמצא הצבא בין הרחוב הזה ל... הנה, פה יש חייל. כן. מעבר מאזור לאזור. יש שערים והצבא נכנס ויוצא כשהם רוצים. הצבא מסייר היום בקסבה? מי זה שם מסייר היום בקסבה? איפה? זה קבוצות בדרך כלל אנטישמיות של כל מיני ארגונים שבאים להסביר איך היהודים גזלו לפלסטינים את המדינה שלהם. איך הם חונקים אותה ואיך הם כן. כן. הצבא מסייר בקסבה היום או לא? מסייר? כן, נראה לי שכן. כי אני... המסנה גם בשביל החברון
מנצלים מצוקות כדי להעביר את דתם, שהבנים מוצאים פה פסקי הלכה שאסור ללכת לרופא, כי מי שהלך לרופא אמיר את דתו, וזה הביא למצוקה מאוד גדולה, שבעקבות זה שלחו שדר בשם החריף, הרב רחמים יוסף פרנק יעקב. אוי, סליחה, שכחתי, סליחה. שולחים שדר, שדרים בדרך כלל היו רבנים גדולי ישראל שיתנו בהם אמון ויתנו להם כסף. החריף נוסע לארצות צפון אפריקה, ויהודים בעיקר מאלג'יריה תורמים כדי לבנות את הבניין הזה. ואנחנו מדברים על הקומה התחתונה, כשהכניסה לבניין היא מהקסבה. מאוחר יותר, 1900, נראה לי רשום פה, לא, זה ב-93, אז זה בפנים, אתם יכולים לראות את הלוחות של הזיכרון. יהודי מהודו בשם ססון תורם לבנות את הקומה העליונה, וזה היתורים היפהפיים שנבנים אז, וחלק מהמרפאה שהייתה למטה, מרפאת חסד לאברהם, עוברת לפה, וחלק מהחדרים למטה הופכים להיות תלמוד תורה. יעקב זרחי, שהיה פה במוזיאון, לצערי כבר נפטר, אבל הוא היה בן 99, הוא זכר שהוא היה מגיע מהגטו, מהרובע היהודי דרך הקסבה, עולה במדרגות מהשלל, מהשוק של הקסבה, ולמד פה בכיתה של תלמוד תורה. אנחנו קופצים אחרי פרעות תרפ"ט, יש פה הרס וחורבן, פה בבתי הרבנים יש טבח, הבית שמתחת זה ביתו של הרוקח בן ציון גרשון, שסייע כל חייו וריפא גם ערבים, ורוצחים אותו וחלק מבני משפחתו באכזריות. שנתיים אחרי הפרעות, לבניין הזה ולבית שניאורסון ובית הרבנים חוזרים חלק מקהילת חברון, 32 משפחות, תחשבו איזה אומץ אחרי מה שקרה פה, אבל אחרי 5 שנים הבריטים מגרשים אותם, פרעות תרצב, 1936, במקום לגרש את הפורעים שרוצים להרוג, הם מגרשים, נשאר פה אבל יהודי אחד לבד, יעקב עזרא, יש לו חנות גבינות, ואנחנו קופצים אחרי מלחמת ששת הימים, ראשית ההתיישבות היהודית, אם אפשר לתת מעבר למשלוח שיהיה מצרכים לתושבים, סליחה. אופה. כן? לא, זה עוד לא. ואני מדלגת על הכניסה של המתנחלים, מתנחלי חברון, למלון פארק ולממשל. אנחנו מדברים על שנת 1979, 50 שנה אחרי הפרעות. בקריית ארבע יש הקפאת בנייה, ובעקבות זה הקבוצה של נשים מחליטות, זה סימן שצריך לחזור לחברון. מה היה פה? הבית הזה היה מלא בזבל והשפעה. ישבתי בקופת חולים, ואישה מבוגרת, משפחת בן חברון, סיפרה לי שהיא זוכרת שכל פעם שהייתה עוברת לפה, ערבים היו זורקים זבל בבניין. בית של יהודים זורקים זבל. כמה פעמים ניסו לפני כן לנקות פה. אפילו הרב כהנה התבצר פה עם קבוצה של אנשים עם אזרחות זרה, כדי לדרוש חזרה למקום הזה. אבל הצבא פינה אותו, וכאן בשער הזה העמיד חיילים לשמור שאף אחד לא ייכנס. החיילים היו פה בשער, על הגג, ואנשים החליטו שהם בכל זאת נכנסות. הם התארגנו ב-3 לפנות בוקר, לקחו מסעית, הגיעו דרך השלל הקטנה פה מאחורה, אמרו לנהג לעצור, והעלו סולם, ואתם יכולים לראות פה בתמונה, 3 לפנות בוקר, בשקט בשקט, הגברים עוזרים לילדים לעלות, מעלים ציוד, לקח להם אולי 2.5 שעות להיכנס בשקט בשקט, כשחיילים פה לא שומעים כלום, והם נכנסים לחדר למטה עם לכלוך מטורף, אבל התרגשות אדירה שקצת מתחיל להיות אור בחוץ, לא יכלו להיות יותר בשקט, והילדים מתחילים לשיר, לרקוד, ושבו בנים לגבולם, והחיילים פה למעלה שומעים רעש, יורדים עם 2 השישיות ביד, המומים, אומרים להם, מה זה, מאיפה הגעתם? אחד הילדים כנראה לא התעורר מהחלום, אומר לחייל, מה זאת אומרת מאיפה הגענו? יעקב אבינו הביא אותנו, אפילו העלה אותנו על סולם. שרחתי להגיד שהגברים עזבו, היו פה רק נשים וילדים. פועד הגיע על הבוקר, היה אז מתאם הפעולות בשטחים, אומר להם, תראו, בתנאים האלה אי אפשר להישאר פה, ובאיזשהו שלב
הוא נותן להם אישור להישאר בתנאי שמי שיוצא לא יכול לחזור. אני מעריכה שהוא חושב שבתנאים האלה לא היה מים, לא חשמל, לא שירותים, לכלוך, כמה זמן הם יחזיקו מעמד, אבל הם לא נשברו, כל יום הביאו להם אוכל דרך החלונות, כל היה פה למעלה עוקב, 20 ג'ריקני מים כל יום הכניסו להם, החזיקו מעמד, בתנאים שלא יאמנו, ואני אקצר, כי אנחנו רוצים להספיק הלאה, אחרי חצי שנה, ראו שהם עדיין פה וביטלו את האיסור שמי שיוצא לא יכול להיכנס, כך שנשים יכלו להיכנס ולצאת, אבל אז דווקא זה יצר איזשהו משבר. תחשבו, אנשים שהיו פה חצי שנה בתנאים כאלה, התחילו לחזור הביתה. בסופו של דבר, שנה אחר כך, ליל שבת, ערב ל"ג בעומר, אנשים נכנסו בכ"ט ניסן אחרי פסח, אנחנו מדברים שנה אחר כך, אנשים היו רגילים כל שבת להגיע מהתפילה במערת המכפלה, מקריית ארבע, אורחים, תלמידי ישיבת ניר, לעודד את האנשים שנמצאים פה, וחוליה של מחבלים עומדת על גג של הבית ממול, הבית הזה לא נמצא בעקבות הפיגוע, הצהל הרס אותו, אנחנו יכולים לראות רק את הקירות שנשארו, המחבלים שבראשם, חוליה של ארבע מחבלים, בראשם תייסר אבו סננה, תזכרו את השם הזה, מתחילים לירות על האנשים, שישה מבחורינו נרצחים פה בפתח של הבניין, 1980. בעקבות הפיגוע הנורא הזו, ממשלת ישראל אישרה הקמת יישוב יהודי בחברון. כלומר, זה לא היה רק פלישה של נשים מקריית ארבע, אלא ממש חזרה רשמית, החלטת ממשלה שמאשרת הקמת יישוב יהודי, וזה פתח לאט לאט את המאבקים אחר כך לחזור גם לאברהם אבינו, לרובע היהודי ולבית רומנו, וכמה שנים אחר כך לתל חברון שאנחנו נעלה אליו עכשיו. מה שרציתי להגיד, שלמה אמרתי שתזכרו את השם, כי אותו רוצח, תתנו לו לעבור, אותו רוצח תייסר אבו סננה שוחרר באחת העסקאות, עוד לפני עסקת ג'יבריל, ובדיוק לפני שנתיים אני חושבת, כשהיה יום הזיכרון לשישה, אנחנו תמיד עושים פה תפילה בחוץ לזכרם, בחברון הערבית היו בחירות. מה קורה בחברון? חברון רובה חמאסית, עיר דתית, אפשר להגיד אפילו יותר מחמאס, תומכים בארגון שנקרא חיזבל תחריר, שזה משהו שדומה לדאש. הם החרימו את הבחירות, כי הם לא משתפים פעולה עם הפתח, אבל הנציג של הפתח שנבחר, זה היה תייסר אבו סננה, שהוא היום ראש העיר של חברון. אם תחפשו באינטרנט תוכלו לראות את הסרטון מהתעמולה שהוא מבקש שיבחרו בו, שהוא מתגאה ומתאר איך הוא עשה את הרצח הזה. בואו נמשיך. כן, אפשר להחזיר את זה. מה? זה קצוב? לא יודעת, לא יודעת. כן, את יכולה להחזיר את זה למוזיאון ולבוא. לא, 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 לא זכיתי. כן, ההורים שלי הגיעו אחר כך. מתי הם הגיעו? אולי 1990. ב-2 אולי. אבא נרצח לפני 20 שנה, והם היו בערך 7 שנים קודם. משהו כזה. כן, בואו, אנחנו נמשיך. שלום. אופה. חיבוש, חיבת ציון. אני חושבת ששכחתי כי עברות לא מורשים לעבור במעבר הזה. המעבר הזה נקרא חסם שוטר, על שם הצומת שנמצאת למטה, שנקראת כיכר השוטר. אני רוצה לדבר איתכם פה שתי הדברים, אולי נדבר קודם על הדבר הפחות נחמד. המקום הזה, כמו, אפשר לתת לה לעבור, כמו הרבה נקודות בידוק שיש פה מסביבנו, אני חושבת שהרבה מאיתנו עוברים נקודות בידוק כשאנחנו הולכים לאוניברסיטה, לבית חולים, לקניונים, ואנחנו לא עוברים טראומת חיינו. ואתם יכולים לראות פה ערבים נכנסים ויוצאים בלי שזה הופך להיות טראומה, אבל כשאם הייתם עכשיו בסיור שלא של ציפי שליסל אלא של שוברים שתיקה,
אז היו מסבירים לכם את הטראומה הנוראית של הכיבוש שהערבים נאלצים לעבור במחסומים. אני יכולה להגיד לכם שהנקודות בידוק האלה זה לא כוס הקפה שלנו. אנחנו מעדיפים שיגרשו מפה את הטרוריסטים והעיר תהיה פתוחה וחופשית, אבל כל עוד קיימת רשות טרוריסטית מחומשת שמממנת טרור והסתה במסגדים וחינוך לשנאת יהודים, המחסומים האלה הם מצילי חיים, וכל שבוע במחסומים נתפסים ערבים עם סכינים, שאם הם לא היו פה חס וחלילה היינו הולכים ללוויות. אז זה הסיפור. אני אראה לכם, ניקח לי שנייה למצוא, שם שוטר, חלק מהתעמולה שעושים מול המחסומים האלה, כמו שאמרנו, מנסים ליצור אותנו כנאצים, אז כל מיני ארגוני שמאל קוראים לעצור את האפרטהייד ולהוריד את המחסומים, גם בצד השני, לסגור את הגטו ולגרש את המתנחלים, זה סיסמאות שמביאים עם התמונות של המחסומים האלה. אני רוצה לספר לכם עכשיו משהו שהולך קצת כמעט 90 שנה אחורה, על הדודה לאה והרב יעקב שפירא. הם היו זוג צעיר, הוא למד בישיבת סלובודקה. בערך בסביבות פסח, אשתו של הרב סלונים, שהיה הרב של חברון, נפטרה, והוא ביקש מהזוג הזה שגר ביותר פנימה בעיר לבוא לגור איתו, והם גרו בבית שאתם יכולים להציץ שם ממש בפינה מעבר לכביש. היום זה מבנה אחר שנמצא על המיקום הזה, אבל שם היה בית שהדודה, האחות של סבתא שלי, גרה שם לפני הפרעות. 1929, יום שישי, י"ח אב, הפורעים יוצאים מהמסגדים בצעקות איטבח אל יהוד, עושים תהלוכות בעיר, והם מספרים שהדודה לאה ישבה, שתי אחיות שלה, סבתא שלי ועוד אחות דודה נעמי, באו אליה בקיץ, בחופשה, לבקר, נולד לה תינוק חדש, יוסקה, והם יושבים בסלון, פתאום דודה לאה שומעת את הצעקות בחוץ, מזהה סכנה והיא מושכת אותם אליה, כשהיא יושבת בפינה מניקה את התינוק, ובאותו רגע נפל סלע ענק לתוך הבית שהערבים זרקו כאן מהרחוב לתוך הבית, בדיוק במקום שסבתא שלי הייתה שנייה קודם, שבר את הסורגים של החלון ונפל פנימה. הבינו שהכל מסוכן, והרב סלונים בא לקרוא להם להיות יחד איתו. יותר מאוחר, הבן שלו, אליעזר דן סלונים, שהיה בנקאי, בנק אנגלו-פלסטין, היום זה בנק לאומי, הוא גר בכיכר השוטר, קצת הרחוב אחד למטה, רואה מה קורה בעיר, והוא עובר בית בית, קורא לאנשים לבוא אליו. אליעזר דן סלונים היה היהודי היחיד שהיה חבר בעיריית חברון, והיה לו קשרים עם כל ההנהגה הערבית, והשכים, החברים שלו, הבטיחו לו שיגנו עליו ושלא יקרה כלום. כשהוא ראה מה קורה, עובר פה בית בית, קרא לאנשים, והדודה לאה לא הסכימה לבוא. היא אמרה, יש לי תינוק קטן, בן 6 שבועות, אם נלך למקום צפוף, התינוק עלול לחלות, היא נשארה בבית, והרב סלונים אמר לבן שלו, אם לאה נשארת עם התינוק, אני אשאר איתה. והם נשארו ביחד בדירה בבית הרב סלונים, למחרת בשבת בבוקר, כשהערבים עושים את מסע הטבח, רוצחים 67 יהודים, עוברים מבית לבית, במסע רצח, הם מגיעים פה גם לבית הרב סלונים, וערבי זקן, בעל הבית שהזכיר להם את הדירה, אבו שקר, מגיע על סוס לבן, נעמד בפתח באירויות, לא נותן לפורעים להיכנס. והערבי הזקן הזה, הוא הציל את המשפחה שלי, בזכות זה אני יכולה לדבר איתכם. אבל שאר הפורעים הערבים, כשהם ראו שיש מישהו שמגן על יהודים, הם תקפו אותו וקרטו לו חלק מהרגל, ממש כאן. אז זה הסיפור של סבתא שלי לפני כמעט 90 שנה. עכשיו נעלה לתל, מקווה שנספיק את כל לאות הוקרה. קהילה היהודית הכניסו לספר חברון את הרשימה של קצת יותר מ-20 ערבים שהצילו יהודים ונתנו להם כבוד. חלק מהם היו צריכים לברוח ולהסתתר. היה לי פעם קבוצה במוזיאון, קבוצה גרמנית, שסיפרתי
להם את הסיפור של המשפחה, אז הנהג מבית צפפה טען שהוא מצאצאי אבו שקר, ואפילו הצטלמנו והתרגשנו, אבל כשהתחלתי קצת לחקור אותו, התברר שזה משפחה אחרת, אבל לא נורא. יאללה, בואו. לשאלתכם, וגם כדי להבין מה קורה פה, אנשים שאלו למה כל החנויות שראינו ממערת המכפלה לאורך הרחוב פה סגורים. הסגירה של החנויות לא נעשתה בבת אחת, בניגוד למה ששוברים שתיקה אומרים שבעקבות רצח גולדשטיין הצבא סגר את החנויות, זה לא נכון. הסגירה של רוב החנויות פה היו בעקבות התמנה של דובי צעצוע ממולכד כאן בכיכר גרוס בתחנה שילדים חיכו לאוטובוס לבית ספר. בעקבות זה נסגרו הרבה מאוד מהחנויות באזור, ואחר כך לאורך הזמן כל פעם בעקבות איזה פיגוע נסגר אזור אחר של חנויות, שאפשר להגיד שהסגירה הספציפית נעשתה בשנת 2000, מלחמת אוסלו, כשהיה ירי על היישוב מכל הגבעות שמסביב, ואז צה"ל סגר לחלוטין בקטע הזה של מה שהם קוראים רחוב השועדה, ואנחנו לא מעמידים בשהידים, אנחנו קוראים לרחוב רחוב דוד המלך, והחנויות נסגרו. צה"ל לפנים משורת הדין הציע לסוחרים הערבים שיש להם פה חנויות וחלק מבעלי הבתים פיצויים בגלל שהמקום הזה נסגר, ויש כאלה שלקחו אותם והקימו את העסקים שלהם בצד השני של חברון, בבתי המסחר החדשים שאנחנו נראה יותר מאוחר, וזה הסיפור של המקום הזה. בואו נמשיך. נתנו אישור לעשות תכנון בנייה על המקום של השוק. כן. Thank you.